חושב שנה שעברה גם עם המכשירים חייבים! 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 חייב
אני מוכרח לספר לכם משהו ששמעתי לראו לפני הרבה זמן על האדמו"ר האמצעי. כן? העמית לרבלה. יהודי אחד שהיו לו כמה בעיות במשפחה רפואיות, אמרו לו תיגש אל הרבה ויהיה הכל בסדר, אבל תדע לך, אם ילחץ את ידך הברכה תתקבל, ואם לא תרחם השם. הגיע, ביקש את הבקשה, לא קיבל לחיצה. אומר לו החבר, נו, מה לעשות, אבל לפחות בוא נעשה שמחת בחגיך. רקדו, רקדו, ואז פתאום הוא רואה שמחל של הרב, חיוך עמוק. אומר לו החבר, והרב אומר, הברכה התקבלה למעלה, כי עשית שמחה בחגיך. אה? סיפור! יגיעו הנגנים, הכנרים, ואז יהיה לנו קצת עומס של שמחה ומוזיקה. אז פה אני רוצה לבקש ממכם, תנחשו מה הקשר הרומני פה בתוך האולם. בתוך הבית כנסת פה, בתוך הסוכה. רבותיי וגבירותיי, שימו לב, וסרמן רומני, אני רומני, סבא שלי שוחט, עשה לי בלי קילה, כולם אומרים שחטא את הראש שלו נכון, קנצרה נכון. אבל גם הרבה שלנו, יוסקלה, הוא רומני. הוא האדמור של יש. בדיוק של יש. והנה כרגע שאמרת יש, חוזר הרב עכשיו עם וסרמן, בברית מילה שעשו לפני כמה ימים ממש, ברומניה. ושם ראש העיר אומר, ועוד מישהו אומר, ותכף וסרמן ייכנס לתמונה, רבותיי, העיניים שלך חדרו אותי, וסרמן, מה מדובר? העיניים של הרב! תודה רבותיי, חג שמח. אני חושב שמטרת החג סוכות היא לקרב, לשמח איש את רעהו. זה לא מספיק לשמח את המשפחה, את החברה, אלא את העם כולו, מבחינת כל ישראל ערבים זה לזה. והבסיס לחג הזה זה אחדות. ואפשר לראות פה בסוכתו של הרב הראל, שאני כל הזמן נדהם לראות כיצד מדי שנה אוסף פה חברים מכל מיני צמתים במשך חייו, מהצבא, מהרבנות, מהקהילה. ואני אישית נהנה להכיר ולפגוש את כל אלה שאני מכיר, אבל במיוחד את אנשי צוות, ויש לי פה את עמיתי אהוד גרוס, שהקדנציה הזו נכנס ממש בצורה רצינית להנהלת הארגון, והוא אחראי על הפרסום, ואני מאוד מקווה שאתם תוכלו לראות בהקדם כיצד האירוע הזה מגיע לפחות ל-100,000 משפחות, כדי לדעת שבצוות יש גם רבנים שדואגים להוסיף שמחה בחג בהשתתפות כל אחד ואחד. ועכשיו, מה יעשה? עכשיו, עוד לא בהקדמה, עכשיו נמצא איתו האלוף נדל, שאני חייב לו תודה אישית, שלפני כשנתיים מפקד הצנחנים! לא, מעבר לצנחנים, הניק לי את יקיר צוות. לכן, בתור יושב ראש ועדת, אני לא הייתה לי הזדמנות, עכשיו אני אומר לך תודה רבה, ותמשיך עוד הרבה שנים להיות בתפקיד. עכשיו, מוריי ורבותיי, אם אנחנו מדברים שהסמל, הסוד, בבסיס של סוכות זה אחדות, מה עשה הרב הראל? ביום ראשון לאחר ראש השנה נקבל עבדכם הנאמן טלפון מזוג שהשתתף השנה במצעד החיים, וזה הזמן להודיע לכל הרומנים ולא הרומנים שמזה 4 שנים אנו מקיימים מצעד החיים על אדמת רומניה, על רצח של 400,000 יהודים,
ואותו זוג פנה אליי ואומר לי, כבוד הרב, אבא שלך עשה לי ברית מילה לפני 40 שנה. אשתי צריכה ללדת, אין פה מועל. איך אתה יכול לעזור לי? אמרתי לו, ברגע שאשתך תלד, תרים טלפון. אכן, ביום אחרי ראש השנה, בשעה טובה, ילדה, ואז, עם כל הכבוד, אבא שלי היה מוכשר ממני, ידע את הכל, אני מועל לא יכול, אז מה עושים? פונים לאדם שיכול לפתור כמעט את כל הבעיות, ואתם מכירים אותו, זה הרב הרי. ואז אנחנו אומרים לו, איך אנחנו עושים מועל? אין בעיות, עשינו כמו בצבא ישיבת צוות, עשינו תוכנית עבודה, בחרנו את אנשי הצוות שיוצאים איתנו, ובגלל זה אני חייב לציין את יניב. תרים את היד. תדעו לכם, זה דוגמה של מפקד, איש צוות נאמן, ומעל הכל, דוגמה של כיבוד אבא. מכיוון שאני הצלחתי להכיר אותך 3 ימים, אני מכיר אתכם הרבה שנים, אבל אף פעם באופן אישי, 24 שעות סביב לשעון, הכרנו אותו. קוראים לו יניב המגניב. אני עם המנחה לא מתווכח, מה שאומר שיהיה כך. לא, השני זה גם כן רומנות. כן, אז ועכשיו אנחנו רוצים באמת בקצרה לומר לכם את המפגש, גם פיני רומני, כן, גם פיני. והוא יהיה גר בשנה הבאה במצעד, עכשיו, בעזרת השם. ועכשיו אני, אהוד, תשמע טוב. אנחנו בבוקר לקחנו טיסה מפה, טיסה ישירה ליאסי. זכינו שמזה שנתיים הייתה בעיה להגיע ליאסי. היינו צריכים לנסוע דרך בוקרסט, מי שהיה, ונוסעים שעות ברכבת וזה. הפעם תוך שעתיים הגענו ליאסי. הגענו ליאסי כאשר שמעו, שמרתי שאני מביא את האדמור של יהדות רומניה בישראל, את הרב הראל, חיכו לנו, באמת, זה דברים גשמים, אבל טוב לדעת מבחינת הקידוש שם שמיים, אנשי העירייה, אוטו צמוד, ולקחנו ישר לבית כנסת. בבית כנסת אנחנו קיימנו ברית כהלכתו, אבל אני אומר לכם, אי אפשר להסביר במספר מילים ובזמן קצר איזה שמחה הייתה שם, ראש העיר הגוי. ועם הנהלת העירייה, ועם כל היהודים שעדיין קיימים ביאסי, באו ושמעו הסבר, הסברתי גם ברומנית כל שלב ושלב, וכאשר הגיע הזמן לברך ולתת את השם, אז חיבדנו את הרב הראל, הייתם צריכים לראות איזה שקט, איזה התרגשות, אנשים עוד לא ראו רב עם שטריימל, גם פה בארץ רבים לא ראו, אבל רומניה קל וחומר, שהגיע רב עם שטריימל וכולם שאלו אותי ואמרתי חבר'ה בלי שאלות כרגע, בלילה שאלות, עכשיו, ובקצרה אני אומר לכם, הרגשנו ידידי התת-אלוף, מה זה סעודת מצווה ומה זה קיום מצווה. הרי ברית מילה זה לא הבדל דתי חילוני. כל יהודי בכל מקום רוצה ללכת בדרכו של אברהם אבינו. ואכן עשינו אירוע יוצא מן הכלל. בלילה בסעודה, בוודאי שאנחנו לא יכולים לאכול במלון מפואר, אבל דאגו לנו חד פעמי, ואיפה יניב? פה. פירות ושתייה, אכלנו פירות בשביל כל השבוע. בדץ, כן, שלא יפה שלו. כן, אבל הקטע היה שגם שם ביקשו לשמוע דברי תורה. היהודים הרומנים, אז אכן הרב הראל דיבר ביידיש, אני דיברתי ברומנית, אבל המיוחד שבסוף בא ראש העיר, ופה זה מה שהמנחה אוהב לשמוע. בא ואומר לרב הראל, אני רוצה להצטלם איתך, מדוע? אתה לא מדבר כל כך טוב רומנית, הוא התחיל ללמוד יותר טוב, אבל לא כל כך טוב, אבל אתה לא צריך לדבר. מספיק שמסתכלים על העיניים שלך, העיניים שלך מדברות. זאת אומרת, אנחנו עוד לא ראינו איזשהו איש הרוח, איש דת, שיכול במבט להביע כל כך הרבה שכולם שותקים, וכולם מקשיבים. אני חושב שחלק מכם נתקל באיזשהו שלב בחיים, בהרגשה זו גם שהיה עם הרב הראל בכל מיני סיטואציות. זאת אומרת, זה לא פלא, אבל לשמוע את זה מגוי, לשמוע את זה מראש עיר, שהוא נפח כמו באמת אח לנו, איתו אני מתכנן את הכל, ובבוקר, כאשר הרב הראל הלך עם יניב, לחפש את הקבר ונתנו את האנשים המקומים עם האוטו, אני הלכתי לישיבת עבודה עם ראש העיר על מנת לקבוע לשנה הבאה את התוכנית של מצעד החיים בעזרת השם שיהיה ב-17 למאי, ואז
כוונה שיבואו חוץ מצוות גם משרד החינוך עם בני המורים, יהיה אירוע גדול מאוד. באותו זמן מספרים לרב הראל הלך בבית כפרות. בבית כפרות מי שהיה ביאסי, מעבר לקבר האחים של אלפי אלפי יהודים שנרצחו בגלל חטא אחד בלבד, בגלל שדם יהודי זרם בגופם, ולא על ידי הנאצים, אלא על ידי הרומנים הנאצים, מכיוון שהם היו אלה שיזמו את כל הפרוגרום. תקשיבו שנייה, גם מירל רומני, אז תקשיב טוב. הגיע עוד אחד לקוח. מותר ביותר. יש לנו 8 איתורי עוז, ואנחנו נכנסים לשבת עם 2 איתורי מופת, ו-13 צלשים. ויום בהיר אחד, והיו לנו גם הרבה נהדרים לצערי הרב, אנחנו הגדוד שפרץ לחווה הסינית, זאת הנקודת החיכוך ביני ובין הצרכנים, הם לא היו בחווה הסינית, אנחנו היינו בחווה הסינית. סקופ היסטורי, אתה אומר. מה אתה אומר? זה בטוח מה שאני אומר. אני אסביר מה הוא מתכוון, הוא לא מתכוון למה שאתה חושב. אני יכול להסביר לכם בדיוק את לוח הזמנים. לא, אני... הוא יודע שאני שריון. לא, אנחנו לא יודעים. והרב, יש לי את הגב של הרב יוסקי הראל. הרב יוסקי הראל, למרות שהוא צנחן, הוא מסכים איתי. גם אם אתה לא מסכים, אתה מסכים איתי. עברנו הרבה ביחד. אבוב, קיבל הוראה כאן. קודה. כן. כולל מתחת ה... בקיצור, יום בהיר אחד, יש לנו הרבה נפגעים. נגמרה המלחמה, ולא תאמינו, התחלנו לדבר עם המצרים. פשוט נפגשנו עם המצרים והתחלנו לדבר איתם. ובאחד השלבים פנינו למצרים ואמרנו אנחנו רוצים לחפש חללים. היו לנו חללים שנשארו בשטח. לי לבד היו כמעט 20 נעדרים. והמצרים לשמחתנו הרבה הסכימו. והרגלנו משלחת. תרחו איתנו את הקצין מודיעין של הארמייה השנייה. והסכמנו. ואני הייתי סגן אלוף, שמו לי דרגות של סרן, חשבנו שאנחנו מרמים את המצרים, אני מתאר לי שהם ידעו הכל, כי אני הייתי גם בהתשה והם שמעו את הקולות שלנו בקשר. אחר כך תפסנו באחד הכיבושים שלנו הרבה מערכות קשר ומצאנו שהם בכלל זיהו את כל השמות וידעו את כל, את הכל. בכל אופן, לשטח נכנסנו, אני בדרגת סרן עם עוד חיילים והרב הראל. הרב הראל שהיה רב אוגדתי, שלרב יש עוד תפקידים חוץ משל רב, והוא גם היה חברה קדישה בנושא הזה, ונכנסנו לחפש נהדרים בתוך הדיונות, בתוך האזורים. אני מכיר את הרב הראל כבר כמעט 50 שנה. שמו אותנו על ג'יל. הכניסו אותנו עם רכב של הצבא המצרי, כמובן שלא נתנו להיכנס עם הרכבים שלנו. נכנסנו עם הרכבים של הצבא המצרי, חיכו לנו קצינים של הצבא המצרי, נכנסנו עם הרכבים של הצבא המצרי, אנחנו חיווננו אותם לאן לנסוע, כי אנחנו ידענו איפה נפלו הלוחמים שלנו, ולא היו לנו כלי חפירה, הם לא הסכימו שניכנס לא עם כלי חפירה ולא עם נשק ולא עם שום דבר, כמו שאנחנו, עם דרגות ומדים, והיינו צריכים לחפור. והייתם צריכים לראות את הרב, איך הוא חופר בידיים בתוך הדיונות. הרב יוסקי הראל, זה הרב הזה, שהוא אלוף משנה בצבא. אז הוא היה פחות, היום. זה לא משנה, חשובה הנשמה. ולשמחתי הרבה מצאנו כמה. והבאנו אותם לקבר ישראל, וזה בזכות הרב הראל. תודה רבה לכם. הסיפורים. סיפורים עוד ארוכים, אבל זה קטע שקשור לרב הראל. מה זה אחי, שניצל דג? איפה אימין? הנה, הנה, ממש טעם. כאן הוא עולה. מותר לי? לא רק אם אתה קיבלת עכשיו, תהיה לדעת. רק שמח.
בסדר.
910, לולב 68, הדס 69, ערבה 277, ביחד 1024, ביחד, אם נעשה את החישוב של כולם, 1024. המזבח שטחו היה 32 כנגד לב, על 32 אמות בריבוע. 32 כפול 32 נותן לנו עוד פעם 1024. מוריי ורבותיי, המזבח היה מכפר על כל חטאי בני ישראל. לב לב, כממש ממש ככה. יש טעות? לא. לא, לא, לא. בדקנו אותך בנושא. מוריי ורבותיי, ואתם יודעים למה? כי הלולב, ארבעת המינים, תמיד הלולב בצד ימין, למרות שהאתרוג הוא מצד שמאל. מצד שמאל תמיד. למה? כי לא בחינם אחינו הספרדים משתמשים בפיוט, ההדס רומז לשלושת האבות, ומשה ואהרון בדי ערבות, לולב רומז
ליוסף הצדיק, כן, והאתרוג רומז לדוד מלך ישראל עליו השלום, שמחר בלילה יהיה יום ההילולה שלו. וכל האבות האלה, כל הסימנים הללו, הם הגאולה השלמה למען עם ישראל. גאולת ישראל, שכולנו יחד חייבים להבין שאהבת חינם, אהבת שמחת חינם, היא זאת השמחה האמיתית. ואני רוצה לחזור, אחד מתלמידיו של מורנו ורבינו, מוסקני, שאני את ספר התורה הקטן הזה שראיתם, הקדשתי לזכרו, רב דוב בר בן אברהם, אברהם ובנו אברהם המלאך, מתלמידו המובהק וממשיך דרכו של רבי ישראל בעל שם טוב, היה מספר, אחד מתלמידיו הגדולים היה רבי אהרון מקרלין. רבי אהרון מקרלין היה, הוא חיבר את הפיוט הגדול, מי שמכיר את זה, יא אירסוף, כן, יא אירסוף, פיוט הגדול, שכשהוא היה אומר לרבי אהרון לשיר את הפיוט בערב שבת קודש, יא אירסוף יום שבת, יא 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 קרלין. אותו רבי אהרון מקרלין, היה לו נכד שגם שמו היה רבי אהרון מקרלין, והוא היה מספר את הסיפור תמיד ביום ההילולה, ביום האושפזין של יוסף הצדיק. והרשו לי רבותיי לספר את הסיפור הזה. בעיירה סמוכה לקרלין גר יהודי צדיק חסיד, והוא אבל מה לעשות, הוא היה עני מרוד, לא היה לו כסף להקים סוכה. אז הוא היה משנורר ממוישה איזה חתיכת קרש, מיאנקל עוד חתיכת קרש, מזה עוד חתיכת צחח, מכולם היה משנורר, והיה מקים לו סוכה לתפארת. אבל כל ערב שבת אצלו עם כל העניות שלו לא היה לו מה לאכול, אבל היה מטופל ב-11 ילדים בלי עין הרע, והשמחה איתו, אצלו בבית הייתה רבה מאוד. לא היה לו מה לאכול, אבל השמחה הייתה גדולה. ממולו היה גביר מופלג עם 3 ילדים. כן, 3 ילדים. אבל אצלו בבית כל ליל שישי, מה זה צעקות, מה זה מריבות. האישה הייתה זורקת את הצלחות על הבעל, והבעל היה זורק את הצלחות על האישה, והילדים היו זורקים את הצלחות על שניהם. והכל מריבות וצעקות ורק רעש וכעס כל שבת. ומה שהרגיז אותו היה שהוא שומע את הזמירות שבת מהבית של אותו מוישה העני המרוד, והיה אומר, איך יכול להיות שאותו מוישה רק שמחה וססון אצלו בבית? ויותר הרגיז אותו בסוכות, שכולם יוצאים לסוכות וכולם שומעים את הזמירות, כי אתם יודעים הסוכות צמודות אחד לשני, והוא שומע את הזמירות מהבית של, מהסוכה של מוישה הזה. יום אחד הוא אמר, די, הוא כבר לא יכול לסבול את זה יותר. נתן הוראה, אף אחד לא נותן למוישה הזה אפילו חתיכת עץ. אפילו חתיכת עץ. מי שייתן, הוא גומר עליו. מכיוון שכל העיר, העיירה הזאת הייתה תלויה בו, בפרנסה שלהם, אז אף אחד לא נתן לו. ומוישה מסתובב אחרי יום כיפור ומבקש מכל אחד, אומרים לו, תשמע מוישה, נית, אנחנו לא יכולים לתת לך עץ. הגביר רבי צחוק נתן הוראה שאף אחד לא נותן לך אפילו חתיכת עץ.
הוא מסתובב, מסתובב, מבקש מפה, מבקש משם. אין, אף אחד לא נותן לו. מה עושים? מגיע ערב סוכות. אין לו אף אחד, אפילו חתיכת פיצס הוא לא יכול להשיג, אפילו חתיכת בד הוא לא יכול להגיד לשנורר. בקיצור, הוא מסתובב, הוא לא יודע מה לעשות, פתאום עולה רעיון במוחו. אתם יודעים שפעם, בבית הקברות, המצבות מאבן היו מאוד יקרות, אבל מצבות מעץ לא היו יקרות, היו עושים מצבות מעץ, היו כותבים, פה נקבר, פה נטמן, פה נקבר, פה נטמן. הוא רץ לבית הקברות, הוא רואה ערימות מוכנות לקבורה. הוא אומר, במילא, בימי החג אף אחד לא ימות, לא ימותו, אני אקח את המצבות האלה ואני אבנה מהם סוכה גדולה. הוא רץ, הוא לוקח את כל המצבות האלה שפה נקבר, פה נטמן, מקים סוכה ענקית, יפה, מכובדת, בערב חג, מקים סוכה ענקית, והנה כולם יושבים, הוא יושב עם ה-11 ילדים, קינדרלך שלו, והוא שר זמירות ושמח וטוב לבב. אני, השיר הזה, הגביר, רבי צחוק, הוא שומע שירה כזאת אדירה, הוא מתפוצץ, מה זה? איך? נתתי הוראה, אף אחד לא ייתן לו אפילו פיץ עץ. הוא רץ, כבר לא יכול לסבול יותר. הוא רץ לסוכה, הוא רואה את מוישי יושב עם ה-11 קינדרלך, עם אשתו, סוכה מפוארת ענקית, והוא יושב, והוא שר זמירות. הוא רץ אליו, מאיפה יש לך את העצים האלה? מאיפה זה? הוא אומר לו, רגע, רגע, רבי, תנוח דעתך, תנוח, שף, תירגע, שתי כוסית יין, שתי כוסית ברומפן, תנוח דעתך. הוא אומר לו, מאיפה יש לך את עצים? הוא אומר, תנוח, תנוח דעתך. הוא אומר, אני אגיד לך מה קרה. הלכתי ברחוב, פתאום אני רואה את מלאך המוות מגיע. אני אומר לו, מה אתה עושה פה בעיר שלנו? הוא אומר לו, אני אגיד לך מה, אני באתי לקחת את נשמתו של רבי צחוק. אמרתי לו, מה זה באת לקחת? הוא כבר מת ממילא, אין בו טיפת חיים. הוא כל היום, אין בו טיפת חיים, הוא במילא מת. חבל על העבודה שלך. הוא אומר לי, אתה יודע מה? אתה צודק, אתה באמת צודק, אין בו טיפת חיים. אתה יודע מה? כפרס, אני נותן לך את כל העצים שכבר נמצאים בית הקברות, לך תקים לך מזה סוכה. הלכתי והקמתי סוכה. הוא רואה שהפנים של הגביר הזה נהיים צהובות מפחד. הוא אומר לו, אתה מדבר ברצינות? הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אני צוחק עליך? מלאך המוות בא לקחת לך את החיים. אמרתי לו, שמע, חבל על העבודה שלך. הוא במילא מת, הוא גמור כבר. חבל על הזמן. הוא התחיל לבכות, אומר לו, תשמע, איך זה שאתה תמיד שמח ואני תמיד, אין בליבי טיפה של חמימות, טיפה של שמחה. הוא אומר לו, תשמע, בוא איתי לרבא שלי, לרבא מקרלין, לרבי אהרון מקרלין, ותראה שיהיה לך שמחה בלב, יהיה לך ניגון בלב, אתה תתחיל לשמוח. הגביר הזה נסע איתו לרבי אהרון מקרלין, גם הוא נהיה חסיד של הרבי מקרלין, שמחה הציפה את ליבו, הוא נהיה אחד מהגדולים מהחסידים, אמן כן יהיה רצון. ושמחת בחגך והיית שמח, ושמחת בחגך והיית שמח. טוב, 12 בלילה. מי שרוצה לראות אם יחיה, אבל זה סוף, יצא ויסתכל בצל של עצמו. אם הוא לא רואה את הצל של עצמו חד ושלום, אז רחמן על יצלח. יותר טוב שלא ילך עם דור. אז נגיד איזה ניגון מימים נוראים. אתם הולכים, אין לך אפילו סרט מה... רב השם, קבלו צפילותינו, נפתח אותו בקול שופר ונסיים אותו בקול שופר. Yeah.
למצוא לי משהו שיכול, אם הוא יזכור אותי. אולי אתה רוצה מחר בלילה יום מדהים, אה? מחר בלילה יום מדהים. חנן, תהיה השראה הזו שאתה חושב. אתה תמיד בנקוד. עכשיו בוואי, כמו גופו. זה המצב האידיאלי, של רוחב. אתה מכיר את הרוחב של גופו? זה הרחב כזה? וואי דמר? איזה רוחב. עכשיו הספר נראית הנכנס. הפסקה. תגיד שלי לדון. להתאברר. עכשיו.
זה כן. אבל אני לא יודע. Thank you.
ושמחנו ביום חג הסוכות הזה, כי אתה אדוני טוב ומטיב לכל, ונודה לך על הארץ, על המחיה ועל הכלכלה ועל הגפן ועל פרי הגפן. ברוך אתה אדוני על הארץ, על המחיה ועל הכלכלה ועל הגפן ועל פרי שנשתגר עליה.